העם החרדי מרגיש שהדם שלו הותר, ושיש כלפיו שנאה והסתה לא פרופורציונלית. ועדת השרים לענייני אזורים מוגבלים החליטה היום לאשר את המלצת משרד הבריאות והפרופסור גמזו, והכריזה על הערים האדומות כאזור מוגבל עד ליום רביעי בחצות. הם גרים פה כמעט 250,000 תושבים, קולעים את כולם כמו גן חיות, זה לא יפתור את התחלואה. בני ברק הייתה בסגרים, חוזרים והולכים שוב מההתחלה עד לעכשיו, כמעט בלי הפסקה, בהפסקות קצרות מאוד, זה יביא קטסטרופה לעיר. רשימת הערים האדומות כוללת את בני ברק, אלעד, ביתר עילית, מודיעין עילית, רכסים, והשכונות בירושלים, רמת שלמה, רמת אשכול, מעלות דפנה ומטלסטרוף. אני יודע מאיפה היו החולים, כולם היו בישיבות, רק שם לא רצו שיטילו עליהם סגר. במקום זה לקחו וראו מאיפה הבחורים האלה מגיעים, ושם באיזה מסגרו את השכונה שלנו, בלי סיבה אמיתית. במקום לקחת לעשות סגר על הישיבה, תעשו סגר, תעמידו שוטר בכניסה לישיבה, ואנחנו נהיה שכונה ירוקה. הערים האדמות ימשיכו להיות תחת הגבלות מחמירות, אך שינו את הגדרתן מסגר לכתר. השוני, מערכת החינוך לגילי 0 עד 6 תיפתח בערים האדומות, כמו בשאר צבעי הרמזור. שאר ההגבלות, תנועה והמסחר, יישארו בעינן. המצב בעיר לא טוב, צריכים להבין, אנחנו עומדים ברבי עקיבא, זה הרחוב הראשי של בני ברק, הרחוב המסחרי, אולי זה המרכז המסחרי של העולם החרדי, לא רק של בני ברק, והמצב פה פשוט נוראי, אתם יכולים לראות בעיניים, לעבור, לראות אסכרה, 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 מישהו שאל אותי, האם זה רשת חדשה, אסכרה. ממונה הקורונה למגזר החרדי, האלוף במילואים רוני נומה, הזהיר את השרים בישיבה ואמר, השטח ביישובים החרדיים מבעבע, אני מזהיר שייתכן שהדברים יתפוצצו. לכן צריך לפתוח את גילי 0 עד 6 כדי לתת הקלה למשפחות. יש שם סיר לחץ. בשטח מרגישים זאת היטב. מחפשים אותנו בפינה, הציבור מרגיש שרוטפים אותו, אין שיתוף פעולה ולא יהיה שיתוף פעולה. הפעם ההתקוממות והכעס עוד יותר גדולים, כי בעצם כבר מה שנקרא יצאו מהסגר. הסגר הזה לא יביא שום פתרון, הוא לא יגרום להורדת התחלואה. הכתר בערים אדומות יימשך עד יום רביעי בחצות. לפי הערכה של הפרופסור גמזו, אם המגמה תימשך כך, לא יהיו יותר ערים אדומות עד יום חמישי הבא. בני ברק לא ירדה מדירוג הערים האדומות מהיום הראשון של הקורונה. מהיום הראשון של הקורונה לא ירדה, נשארה בצמרת הערים האדומות. משהו לא מתפקד. יש פה הפרות, יש עסקנים מסוימים שפשוט מצפצפים על התורה, על הציווי, לשמור על החיים, וצריך לטפל בהם ביד קשה. אז הערים האדומות יישארו סגורות וקיבלו הקלה בדמות מערכת החינוך. הסגר הפך לכתר, בטוח לא הכתר, שהם היו רוצים להתהדר בו.